તાજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો ગુજરાતી મિડડેની એપ. The complete damages, but I can tell you that no loss of life, no injuries as well, and that is because of the capabilities of our air defense system. Iran שיגרה אתמול כ-200 טילים לעבר מדינת ישראל. Iran תקפה מרחבים אזרחיים וסיכנה חיי אזרחים רבים. הודות להתנהגות אזרחית נכונה ולהגנה מאוד איכותית, הנזק קטן יחסית. אנחנו נגיב. אנחנו יודעים לאתר מטרות חשובות, אנחנו יודעים גם לפגוע בצורה מדויקת ועוצמתית. יש לנו יכולות להגיע ולתקוף בכל נקודה ונקודה במזרח התיכון. ומי מהאויבים שלנו שלא הבין זאת עד עכשיו, יבין זאת בקרוב. ערב החג, צה"ל נלחם ותוקף בכל הזירות. חיילי צה"ל יציינו את החג בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון, ובכל הגבולות, בכוחות מתוגברים ובכוננות שיא. אנחנו נלחמים ויודעים שהחג הזה לא שלם בלי החטופים. אנחנו מחויבים להמשיך ולעשות הכל בכדי להחזיר אותם. સબસ્ક્રાઇબ કરો ગુજરાતી મિડડે, બેલ આઇકોન પર ક્લિક કરીને મેળવો તમામ વિડીયોના ડાયરેક્ટ નોટિફિકેશન.